טוב, אז אנחנו נכנסים עכשיו למנהרה הגדולה הזאת, המנהרה הטכנולוגית. חלק מהתשתית שנשארה כאן, השרתים, ה-DVRים. אנחנו כרגע נמצאים בליבת הסוד, לשמה הגענו, תחת הבניין המרכזי של אונר"א. כאן נמצאים השרתים המודיעיניים של החמאס. חברים, אנחנו נמצאים עכשיו במטה הראשי של יו"ר אונר"א. מכאן הכל יתנהל, יש פה את כל המשרדים של כל סוכנויות האו"ם שאמורות לתת סיוע הומניטרי. יכולים לראות פה את כל הכבלים שהיו מחוברים פה לארון תקשורת שהוציאו אותה החוצה. מי מנתק דבר כזה? רק מי שיש לו מה להסתיר. ויש פה כבלים שאתם יכולים לראות שיורדים כלפי מטה בתוך התת קרקע, מנותקים, לא השאירו פה שום דבר מחובר כמעט שאפשר, כל מה שהם הספיקו לחתוך. חשבנו על בית ספר בה הסתתרו אוכלוסייה רבה. לאחר פינוי האוכלוסייה נמצא במתחם אמצעי לחימה רבים שהסתתרו בין הציוד של האזרחים. נמצא בין היתר נשקים, מחסניות, לפטופים, מטענים ורימונים בעלי מנגנוני הפעלה מתקדמים וחדישים.